מאוחר, כשהגעתי, בדיוק לפני שבוע, כמעט ולא הגעת. לא, כמעט ולא הגעתי, זה נכון. רציתי להגיד, חשבתי להגיד את ברכת הגומל. למה? כי כמה ימים קודם לכן נסענו ברכבל בווייטנאם, ברכבל להר של איזה 2,300 מטר, בין שמיים לארץ. הוא נעצר. זה כיף. טוב, חצי דקה, דקה, 2 דקות, ב5 דקות כבר התחלתי לחשוב על המשפחה מאיטליה שנספתה. ב7 דקות כבר התחלתי קצת להזיע. ב10 דקות אמרתי, אני אומר את ברכת הגומל כשאנחנו יוצאים מפה, ואז המדריך אומר לי, אני רואה שאתה קצת בחרדה. מה? אמרתי לו, כן, 10 דקות אני בין שמיים לארץ, וייטנאם, זה אומר לי, אל תדאג, אנחנו לא משתמשים בסינים בשביל הרכבל. האוסטרים והשוויצרים בנו את זה. הייתי רגוע, אחרי דקה המשיך הרכבל, אז לא אמרתי את ברכת הגומל, אבל תאמינו לי שכמעט הייתי קרוב לזה. אם אתה רוצה, אתה יכול להגיד. טוב, אנחנו מתחילים בקבלת שבת, אז קודם כל ברוכים הבאים נועם כהן ומשפחתו, מירה ואפי ואחיותיו, נכון? יפה מאוד. ואמרי, אמרי, נכון, כל הכבוד, עם אמא הגיעה, יפה מאוד. אז ברוכים הבאים, ואיתמר, נכון? יפה מאוד, כל הכבוד, וחגית וג'ו וכל חברי הקהילה. אנחנו בקבלת שבת יפה של חיי שרה, קבלת שבת גשומה, אבל אל תדאגו, אנחנו מהר מאוד נחזור לשרב ביום שלישי הקרוב. אנחנו ב-190 ו-159. נכון? או שנעשה קודם כל את החמה. 153. החמה בראש, עיננו נסתלקה, בואו ונצא לקראת שבת המלכה, הנה היא יורדת הקדושה הברוכה, ועם המלאכים והשלום ומלוכה. בואי בואי המלכה, בואי בואי המלכה, שלום עליכם מלאכי השלום. אז נזמין עכשיו את עדי יחד עם אמרי ואת מירב יחד עם נועם ושתי אחיותיו להדליק את נרות השבת. אתה ילד מדליק, אחד, נר אחד, ונועם, אתה גם ילד מדליק, נר שני. והאימהות והבנות קוראות את הברכה. יש. קדימה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ציוונו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. יהיו הנרות הללו אות ברכה בשבת קודשך, וישמרו עלינו חדוות שבת. אמן ואמן. שבת שלום ומזל טוב לנועם ואמרי. ומירי תקרא לנו את אב הרחמים. אב הרחמים לכל כל הברכות, שאלה בתפילתנו בראש שבת זה. אליך אלוהינו, תודה לבבינו בהודיה, ולעת תחייה שתקשינו ביום המנוחה הזה. הער עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. שלח רוחך עלינו, ושלומך על כל בית ישראל, ולומר אמן. 159, 159. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך בישראל. מה
אבוא ביתך, אשתחווה לך על קודשך, ביראתך, ואני ברוב חסדך, אבוא ביתך, אשתחווה לך על קודשך, ביראתך. ידיד נפש, 166, 166. ידיד נפש אבא רחמן, ידיד נפש אבא רחמן, ושוכח לך אל רצונך, משוכח לך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו היער, ישתחווה מול דרך, כי יראה לו ידידותך, מנופצו בכל טעם. 6 מזמורים לכבוד 6 ימי הבריאה. אנחנו שרים את המזמור ליום א' ואת המזמור ליום ו'. המזמור ליום א' בעמוד 167 למעלה, 167. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אדוני. נריע לצור אישנו, לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריענו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. המזמור לדוד, מזמור ליום ו', בעמוד 171 למטה, 171, מזמור לדוד. הבו לאדוני בנעימים, הבו לאדוני כבוד באור, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהר הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני, אדוני, המים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני יחיד, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הלבנון, ויקידם כמו עגל, לבנון וציון, כמו בדואלים. כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחצוב יערות, ובהיכלות כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אנא בכוח 173. אנא בכוח גדולת ימינך תכיר צרועה,
קבל רינת עמך סלמנו, תרנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך תטיל צרועה. קבל רינת עמך סלמנו, תרנו נורא. נגיבור נורשי ייחודיך, כבבת שמרם, ברכם תרם, חכמי צדקתך. תמיד מלם, חסין קדוש, חסין קדוש ברוך נהל בדרכך. יחיד גאה לעמך פנה, זוכרי קדושתך. שכבנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלומות. אנא בכוח גדולת ימינך תטיל צרועה. אנחנו עוברים לפיוט היפה כתב המקובל רבי שלום הלוי אלקבץ בצפת של המאה ה-16, בצפת כמקובל, לך דודי. אנחנו שרים את הבתים המוקדשים, ובבית האחרון אנחנו פונים אל עבר הדלת ומקבלים את השבת שהיא נכנסת. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. שמות וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לקראת שבת לכו אליך, כי מקור הברכה, מראש מקדם מצוחה. סוף מחבר מחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. תתעוררי, כי באורך ומאורי, אורי שיר דברי. כל עלייך נמלא. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. בואי בשלום הטרם לעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. 178, 178, מזמור שיר ליום השבת.
מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשבחך עליון, ולזמר לשבחך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשבחך עליון, ולזמר לשבחך עליון. ישמחני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד מאוד חמרו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשבחך עליון, ולזמר לשבחך עליון, ולזמר לשבחך עליון. יובל, איש בר. איש בר לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בברוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי עוול, וישמדם עדי עד. ואתה מרום לעולם אדוני, הנה אויביך אדוני, הנה אויביך יורנו, יתפרדו כל פועלי עוול. ותרם קרעים בקרני מלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרעים משמן האוזניים, חזק וברוך. צדיק כתמר יפרח יפרח, צדיק כתמר יפרח, צדיק כתמר יפרח יפרח, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבלון יזכה, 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 כארז בלבלון יזכה. שתולים בבית אדוני, שתולים בבית אדוני, בחצות אלוהינו יפריחו, עוד ירמות ותיבה, עוד ירמות ותיבה, שנים וענבים יהיו. להגיד ישר אדוני, להגיד ישר אדוני, תוריד לו לך בו. שירה? מזמור לדוד. אדוני, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך. הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו. לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ואת יראי אדוני יכבד. נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח. עושה אלה לא ימות לעולם. אמן. שבת שלום, ואנחנו בפרשת חיי שרה. ואני מבקש לפתוח באגדה שמקריאה ראשונה אין לה כל כך קשר לפרשת השבוע. אם חשבתם שיש אגדה אחת על אתון, נכון? אתונו של בלעם, אני בא לחדש לכם. ישנה עוד אגדה. אחד הסיפורים המפורסמים ביותר בספרות של החכמים היא האגדה על אתונו של רבי פנחס בן יאיר. סיפור שמופיע בספר המדרשים של בראשית רבה, בדיוק על פרשת חיי שרה. האתון של רבי פנחס בן יאיר נחטפה על ידי שודדים. בהיותה בשבי, היא מתנהגת באופן מוזר, האתון. פשוט מסרבת לאכול. עובר יום, עובר יומיים, עוברים 3 ימים, והאתון לא טועמת כלום. השודדים
מגיעים למסקנה הפרקטית למדי. סופה מתה, ומסריחה המערה עלינו, היא תמות, במערה יהיה ריח רע, מה אנחנו צריכים את זה? לכן בואו נמסרה לבעליה. ולכן הם פשוט מחליטים לשחרר את האתון. והאתון הולכת לביתה, היא יודעת את הדרך. רבי פנחס בן יאיר מכיר אותה, וכשהיא חוזרת הביתה, היא מתנהגת באופן יוצא דופן גם כן. רבי פנחס בן יאיר מצווה את בני ביתו, תיקחו לאותה ענייה ותנו לה לאכול, שיש לה 3 ימים שלא טעמה דבר. היא הייתה בשבי ולא אכלה. למרות שבני הבית מביאים שעורים לאתון, היא לא אוכלת. בני הבית חוזרים לרבי פנחס ושואלים אותו, מדוע היא מסרבת לאכול? רבי פנחס שואל אותם, אתם ניקיתם את השעורים? אולי היא מריחה שזה לא ממש מתאים לה? הוא אומר, לא, אנחנו ניקינו, הכל בסדר. ואז הוא שואל אותם, אתם הפרשתם דמי? רבי פנחס מגלה שלא הופרשו מהשעורים דמי. תקנת הדמי מיוחסת ליוחנן כהן גדול בתקופת חז"ל, פחות או יותר בין המאה הראשונה והמאה לפני הספירה והמאה הראשונה אחרי הספירה, והיא תקנה שאומרת שבעצם הם גילו, החכמים, שעמי הארצות, האנשים שלא מבינים לא בתורה ולא בהלכה, לא מקפידים על מעשר מתוך מה שהם אוכלים. ולכן הפרשת דמי של שעורים זה תקנת חז"ל שמחייבת אדם שמקבל איזשהו אוכל, שעורים או פירות מאיזשהו עם הארץ, והוא לא יודע אם הוא הפריש ממנה או לא, הוא צריך להפריש מעשר מכוח הספק. מדובר בתקנה בעצם כדי לוודא שהיבולים האלה שעלולים להיות של משהו שלא הופרש מהם, לא נאכלים באיסור. בני הבית כמובן באים לרבי פנחס בן יאיר ומצטדקים ואומרים לו, אבל לבהמה לא צריך להפריש דמי, לא צריך להפריש לה את המעשר. רבי פנחס בן יאיר נאנח ואומר להם, מה נעשה? והיא מחמירה עם עצמה. זו האגדה. זה משפט שהפך את האתון הזו לסמל של בהמה שמחמירה עם עצמה. למרות שהיא יודעת שלפי ההלכה מותר לה לאכול. ולמרות שהיא רעבה אחרי 3 ימים של צום, היא עדיין לא מתפשרת וממתינה עד שיפרישו מהשעורים שמוגשים לה, וכל זאת למרות שבכלל אין חובה הלכתית לעשות את זה. וכך הפך את האתון הזו של רבי פנחס בן יאיר למודל של חומרה. מאותו הזמן ועד ימינו, כאשר רוצים לתאר מישהו שבאמת מקפיד הקפדה יתרה וחמורה, מזכירים את האתון של רבי פנחס בן יאיר. 3 ימים לא אכלה. האתון הזו חיה עקשנית וצדקת, עומדת במערת השודדים ומסרבת לגעת באוכל, ואפילו כשהיא משוחררת היא לא תואמת, אולי יש חשש שלא הופרש מהאוכל שלה מעשר. אז התחלתי את הדרשה שלי בהגדה היפה הזו על אתונו של רבי פנחס בן יאיר, סיפור מרגש, מעורר השראה, לכאורה המודל האידיאלי של ביטוי לקדושה, לרצון להתקרב למקום, אבל אז המדרש לוקח אותנו למקום אחר. רבי ירמיה, חכם שהיה ידוע בשאלותיו החדות והמפולפלות, והייתי אומר אפילו גם החתרניות, שואל אותנו כאן. אם האתון של רבי פנחס בן יאיר הייתה כל כך מיוחדת, וכל כך החמירה עם עצמה, והגיעה לדרגה כל כך גבוהה של חומרה ושל קדושה, והייתה בעצם בלי מחסום לפה, היא הייתה ללא מחסום לפה. איך יכול להיות שהגמלים של אברהם בפרשת חיי שרה הם נמצאים עם מחסום לפה, עם זמן, זה נקרא זמן, זה מחסום לפה של הגמל כדי שלא יאכל דברים לא ראויים או יוכל ללכת ולהתרכז בהליכה. מאיפה לוקח רבי ירמיה
את הרעיון שהגמלים האלה היו עם זמם. בדיוק מהפרשה שלנו כתוב שכשעבד אברהם, אליעזר, מגיע עם הגמלים אחרי שרבקה משקה אותם בבית, ואומרת לו בוא אני אביא אותך אלינו הביתה, והוא הולך עם הגמלים וכתוב ויבוא האיש הביתה ויפתח הגמלים. אליעזר עבד אברהם פותח את הזימום, את הרסן, את המחסום הזה של הגמל, משחרר את מחסום הפה שלהם. ואז השאלה שמתבקשת על ידי רבי ירמיה, אם אברהם אבינו, אבי האומה, ה-Great Believer, המאמין הגדול, איש החסד הגדול, מדוע הגמלים שלו היו זקוקים בכלל לזימום? הם היו צריכים להיות כמו האתון, שלא נוהגים לאכול לפני שיודעים שהופרש. מדוע הם לא כמו האתון של רבי פנחס בן יאיר? ורבי ירמיה הזה ידוע בשאלות המציקות שלו. המשנה או הדרשנות, ספר הדרשות, לא נותן כל כך תשובה לשאלה הזו, אבל יש שם איזושהי התייחסות של רבי איכה לנושא של רבי ירמיה, וכך במבט רחב שמבקש להעמיד כל דבר על מקומו. רבי איכה אומר משהו פשוט ומהפכני גם יחד. והוא אומר אחרי מה שאומר רבי ירמיה, למה הגמלים האלה הלכו בכל זאת עם מחסום? למה הם לא היו הגמלים של אברהם כמו האתון? אומר רבי איכה, יפה שיחתן של עבדי בתי אבות מתורתן של הבנים. מה זה רוצה להגיד לנו? אני אספר לכם קצת על הפרשה שלנו. היא פרשה שמלאה בפרטים, אולי כקורא מהצד, לא ממש חשובים. עבד אברהם הולך לחרן, נמצא ליד הבאר, רואה את רבקה, היא משקה את הגמלים שלו, אתן לך ואתן לגמליך, ואחר כך הוא חוזר אל הבית, ולבן אומר לו, יש מקום גם לך וגם לגמליך, ושוב הוא מספר להם את כל הסיפור שאברהם השביע אותו, והמון המון המון פרטים שמופיעים בפרשה שלנו. ושיחת העבדים הזו, העבד של אברהם, יפה יותר מתורת בנים, יותר יפה מההלכות המורכבות, אומר רבי איכה, שלומדים בבתי המדרש. מצד אחד יש לנו את התורה של רבנים, את עולם ההלכה, את הדינים המדויקים, את החומרה הזו, את הלימוד העמוק. לעומת זאת מונח לפנינו הסיפור של אליעזר בפרשת השבוע, שהוא מגיע לחרן והוא נפגש עם רבקה, מה הוא אמר לה ומה היא אמרה לו, ומעל הכל הסיפור הזה מסופר פעמיים בתורה. פעם אחת כשהוא קורא, ופעם אחת כשאליעזר מספר את זה למשפחה של רבקה. עשרות פסוקים, דפים שלמים של שיחה. ולא רק זה, אלא שגם הפרטים הקטנים זוכים למקום, ומים ללחוץ רגליו ורגלי האנשים שאיתו. התורה מספרת לנו שנתנו מים לרחיצת רגליים. התורה מקדישה לרחיצת רגליים מקום. למה? אם אנחנו מסתכלים על מה שאומר רבי איכה, על הגמלים ועל האתון, ועל הנושא של יפה שיחתם של עבדי בתי אבות מתורתם של בנים, התורה בוחרת להרחיב בשיחה של העבד, בפרטי החיים הקטנים והמעשיים, ובאה ללמד אותנו על פרופורציות, על מה חשוב, על איך לחיות, ובעיקר עד כמה אדם צריך להחמיר. הפשטות הזו של עבדי האבות, עבד אברהם, השיחה הפשוטה, החיים הפשוטים, המעשים הקטנים כמו רחיצת רגליים, כמו לתת למישהו צמא מים לשתות. היא עצמה התורה החיה. זה לא פחות חשוב מהלכות מורכבות. אין מקום להפוך את החיים למסובכים יותר, מכפי שהתורה עצמה ביקשה. ובהמשך לדבריו של ירון מהשבוע שעבר, יש כאן בפירוש גם את ראיית האחר. גם רבקה רואה את אליעזר כאחר, היא לא מכירה אותו, היא נותנת לו מים, היא מתייחסת אליו. הזר הלא מוכר על ידי רבקה אימנו. זה מה שרוצה לומר לנו הפרשה, החומרה מאיתנו והלאה. שבת שלום. אנחנו נקום לברכו. לילה, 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 לילה,
העולם, אשר כילה מעשה ביום השביעי ויקרא עונג שבת קודשו, מערב עד ערב התקין מנוחה לעמו ישראל כרצונו, בורא יום ולילה, כולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. מעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות וקיימו משפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו ומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, נגי יומם ולילה, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ובנותיך בדרך, ובשוכבך ובקומך, ובשרתם ואות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זיו, כשקרול איננה, אז אתה צריך לשיר עם... שאנשים יברחו מהדלת, אין בעיה. כן. אולי יברחו. רובי. לא יברחו, אני משוכנע שלא. כן. 182, 182, את הפרשה השנייה, הנוסח החלופי, יקרא רובי. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית. וברכך אדוני אלוהיך בארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. ואם יפנה לבבך ולא תשמע ונידחת והשתחווית לאלוהים אחרים ועבדתם, הגעתי לכם היום כי אבות תאבדון, לא תאריכון ימים על האדמה אשר אתה עובר את הירדן לבוא שמה לרשתה. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, ברכה והכללה, ובחרת בחיים. למען תחיה אתה בזרעך, לבא את אדוני אלוהיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם. פרשה שלישית, אנחנו גם כן קוראים קריאה אלטרנטיבית, 183 באמצע, ירון. וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו, כי רק מכם יהיה לכם הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמשורה, מאזני צדק, אבני צדק, יפת צדק והין צדק יהיה לכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, אני אדוני. אדוני אלוהיכם אמת, אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. רותי, תוכלי להמשיך אחודנו? עודנו מיד מלכים, מלכנו ובעולנו מכף
ולא נתן למות רגלינו. העושה לנו ניסים במצרים, אותות ומופתים באדמת בני חם, ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. מקים דבר עבדו, ועשת מלאכיו ישלים, האומר לירושלים תושב, ולערי יהודה תבננה, וחורבותיה תקומנה. וראו בנותיו ובניו תורתו שיפוטו ולשמור, מלכותו ורצון גידלו עליהם. משה מרים וכל ישראל, לך אנו שירה, בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, מלכותך בוקע ים לפני משה, ואליהו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, ויעלו יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. את הברכה השנייה אנחנו שרים את שיר למעלות, תהילים קכ"א, 185. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים בארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך, יומם השמש לא יככה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, ואתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. נועם בעברית, בשם כל קהילת דרכי נועם וכל המשתתפים כאן, אנחנו מברכים אתכם בברכה היפה שזה עתה שרנו. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. אמן. אמן. שמעו בני ישראל השבת, לעשות את השבת לכבודם ולעולם, ושמעו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לכבודם ולעולם, בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, ושמעו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדותם ולעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמעו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדותם ולעולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמעו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדותם ולעולם. תפילת עמידה, עמוד 187, 187. אדוני שפתי תפתח ופי תהילתך, אדוני שפתי תפתח ופי תהילתך. ממשיכים בלחש.
ברוח ומוריד הגשם. אנחנו קוראים בעמוד 192, תפילה לשלום. אז אם זה הלך, אז נועם, בוא בבקשה תקרא לנו תפילה לשלום. הנה, יהודי חזר. בוא עברי, יחד עם נועם. בוא. לא, בלי הסידור, בלי הסידור. לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שתבטל מלחמות ושליחות תמיד מן העולם הזה, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם. ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. רק יכירו וידעו כל תושבי תבל האמת לאמיתה. אשר לא באנו לעולם הזה בשביל ריב ומחלוקת. ולא בשביל שנאה וקנאה וטרטור וכיבוד דמים. רק באנו לעולם כדי להכיר ולדעת אותך תתברך לנצח. ובכן תרחם עלינו ויקוים בנו מקרא שכתוב. ונתתי שלום בארץ ושכבתם בהן מחריב, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם, ויגאל כמים משפט וצדקה כנחל איתן, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. אמן. מלאה גולדברג כותבת שיר יפה, שנכנס אל סידור התפילה שלנו. עמוד 287. למדני אלוהי ברך והתפלל, על סוד עלי קמל, על נוגה פרי בשל, על החירות הזאת, לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל ולהיכשל, למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, והתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל, לבד יהיה יומי היום כתמול שלשום, לבד יהיה עליי יומי הרגל. ניקח רגע לתפילה אישית, חרישית, כל אחד מוזמן לברך גם את נועם ואת אמרי, לקראת הבר מצווה שלהם.
נבקש, לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש, לו יהי, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן. נעשה שלום, נעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, נעשה שלום, נעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל. אנחנו בעמוד 193. ברוך אתה אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם ושרה, אלוהי יצחק ורבקה, אלוהי יעקב לאה ורחל, בלהה וזלפה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות ואימהות בדברו, מחיי הכל במאמרו, האל הקדוש אין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בה רצה להניח להם, לפניו נעמוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח לקדושה, מאמן ושני עונג, זכר למעשה בראשית. תודה יואב, אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה מנוחתנו. קדשנו במצוותיך, ותחלקנו בתורתך, שרנו מכתובך, ושמחנו בישועתך, ותטהר ליבנו לעובדך ולעובדך, לעובדך ולעובדך באמת. ותטהר ליבנו לעובדך ולעובדך, לעובדך ולעובדך באמת. ונזכירנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, וינוחו בה ישראל, מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. נישא תפילה להחלמתם של החולים. אם יש חולים שאתם רוצים לומר את שמם, אני זוכרים זאת בקול. רפי בן ברית ודרור אייל בן עודדה. סנדרה, רונן בארי, יעל בת רותי ומיקי. נוסיף את ציפי בצרה ואת אסנת בת טובה ושירה בן מרדכי. לעבודה כמה מהירה נשאיר כולנו יחד את המילים היפות שאמר משה לאחותו כשהייתה חולה. מי שראה אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה, דעה ורחל, הוא יברך וירפא את החולים. אין ערפה לה, אין ערפה לה, אין ערפה לה, אין ערפה לה. אנחנו נקום לעלינו לשבח, נבקש רועי, מיכאל, אמרי ונועם לבוא לבמה. בוא נצלם את זה משם. מה קורה? שנייה אחת. תודה. כן. עם הפנים לאחרון, ואותם בגדים, ואותם קיירי. עלינו קודם כל נבקש שיחזרו שלושת החטופים החללים במהרה בימינו לארצנו. עלינו
ושמעת לו הכל, וגדולה ליוצר בראשית, שבחר בנו לייחד את שמו, וכאר בנו לעבודתו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומונים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים עימה, ושאינת עוזו, וגורם אלוהים, הוא אלוהינו, אמת מפתנו את עוזרתו, הלכנו בתורתו, וידעת היום אשר שבותך, אל לבבך, ואפשר לשבת. רגע, תקבל קנס, אנחנו יכולים לקצת לארוחת ערב. טוב? בואי רגע. תן את זה, לזה עם הארוחה. מה אתה בוחר? מה אתה בוחר? תצא. תראו וכבר לקחו חבר. כן? רועי, תביא לי גם כן משהו. איזה משא ומתן. כולם אתה מקבל היום, כולם. טוב, אנחנו קודם כל נעשה שבת מברכים. תפתחו בבקשה בעמוד 265. מה זה משהו מיוחד? ברכת החודש. כן, יהי רצון לפניך, חודש כסלו, אנחנו מתחילים. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שתחדש עלינו את החודש הבא עלינו לטובה ולברכה, ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של יושר וכבוד, חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת שמיים, חיים שימלאו משאלות ליבנו לטובה, אמן, סלע. מי שעשה ניסים לאבותינו ואמותינו, גאל את ישראל מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו גאולה שלמה ויקבץ נידחינו ויחזיר חללינו מארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש כסלו יהיה ביום שישי, הבא עלינו לטובה, על כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל בית ישראל בכל מקום שהם, לטובה ולברכה, לששון, לישועה ולנחמה, לפרנסה ולכלכלה, לחיים טובים ולשלום, לשמועות טובות ולבשורות טובות ולגשמים בעיתם ולרפואה שלמה ולגאולה קרובה, ונאמר אמן. רגע של זיכרון תרבותי. אז אנחנו נזכור היום את מרים רוט הסופרת ואת גואל האדמות יהושע חלקין ואת המשפטן וחבר הכנסת שזכור ממשפטו של הצורר הנאצי, ייבדל להבדיל אלף אלפי הבדלות, גדעון האוזר. אז נזכור אותם ונאמר את הקדיש. יש עוד אנשים שאתם רוצים לומר את שמם לפני הקדיש, אנא אמרו זאת בקול. אנחנו קמים לקדיש שנמצא בעמוד 197, 197. התגדל והתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, וחייכון וביומכון וחיי בכל בית ישראל, לעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מבורך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל. שמי בקודשה בריך לעילה מכל ברכתה ושירתה.
ושפחתה ונחמתה, ואמירם בעלמה, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה ונשמע, וחיים עלינו, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, על כל ישראל, על כל יושבי תבל, ואמרו אמן. אפשר לשבת אל ההודעות. שלום, תודה רבה לזכורות הבמצה של נועם ואילי. אימרי, לא אילי. סליחה, אימרי, כן. תודה לאלי, תודה לכל מי שבא, אני שמחה לראות את האולם קצת יותר מלא ממה שהיה לפני שבוע, אני מקווה שזה ימשיך ככה, בקצב הזה. אני רוצה להזכיר לכם שהגיע הזמן לשלם דמי חבר, מי שלא שילם. ובסוגריים אני רוצה לברך את יובל שלא ראינו המון זמן ואני התגעגעתי מאוד. הוא מופיע שבוע כל שבוע. וכמה סרטות לרועי. כתוב? לרועי? כן, ב-11. לא? לא, בשבוע שעבר, יום שישי שעבר. וואו, אז מזל טוב לרועי. וברוכים הבאים, ביל ורב. לא רועי, הרב רועי. מי שלא מכיר אותם, כדאי לכם להכיר. זה מאוד. תקומו רגע שנכיר. ביל ורנדי פישר, שעלו מקנדה, ועכשיו הם בהרצליה, והם סופר נחמדים. ואני מקווה שיבואו עוד הרבה לפה. אני מזכירה לכולכם, מי שלא שמע, אנחנו מארגנים טיול ב-13 לדצמבר לצפון ים המלח, עם מורה דרך, עם אוטובוס, הכל משולם. מה שצריך זה להירשם אצל טלי. טלי, תקומי, אולי לא מכירים אותה. הנה. זה כל מה שצריך לעשות, ללכת להירשם אצלה. האוטובוס כמעט מלא כבר, אז מישהו מפסיד. אז שבת שלום וטוב לכם. אז נסיים את התפילה ב-206. בכמה ימים? שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון,